שלו, ומסכתי רק להגיד במטורת חדכתם. בסלאל ואורי ונחון ומתי יהודה. בסלאל ואורי ונחון ומתי יהודה נבחר להקים משכן. נבחר לבנות את המשכן. למה? בגלל מסירות נפש של אבא שלו. מסירות נפש של סבא שלו, של חול. שעשה מסירות נפש ועמד כשבנו את עגל הזהב, הוא עמד וניחה בהם והרגו אותו. אז נכד שלו בגלל זה נבחר להקים את המשכן. לגבי הרבי, אנחנו כולנו מרגישים שאנחנו שלוחים של הרבי. הרבי הוא אבא של כולנו. אנחנו כולנו מרגישים של הרבי. חוץ מכל השמיים, בכל הלימודים, בכל מה שהרבי השתדל ועלה במעלות התורה, יש דבר אחד שמאוד חשוב. מאיזה אבא ומאיזו אמא. לפעמים חלק ממה שאדם מסיק הוא מאבא שלו, תמיד, מסבא שלו, משושלת שלו. ודווקא אצל הרבי, ודאי, ודאי שהמסירות נפש של אבא שלו, למסירות נפש של אבא שלו היה חלק גדול ולא מבוטל למה שהוא הגיע ואיך שהוא שינה את העולם. וכולנו באנו לפה לחזק את הרבי ולחזק את אבא הרב לוי יצחק. תודה רבה.